על מנת לבצע מחירה יש לגשת למסך ההחזקות ולבחור את הנייר אותו אנו מעוניינים למכור. בעמידה על הנייר הרצוי עם הסמן של העכבר, ניתן ללחוץ על העיגול האדום עם האות מם, או לחילופין, להיכנס לתוך עמוד הנייר ולבצע מחירה מעמוד זה. במסך הבא נוכל לבחור אם לבצע מחירה רגילה, מחירה מותנית, או מחירת קרחון, אייסברג. ניתן לסמן מחירה כוללת, לבחור מחירה של כמות יחידות מסוימת, או לפי שווי מסוים. נבחר את הלימיט אשר ברצוננו להשתמש בו. נקיש את הלימיט הרלוונטי לפי מחיר או לפי אחוז משאר הבסיס. נבחר את תוקף הפקודה. ניתן להזין תוקף עד סוף חודש קלנדרי. בצד שמאל של החלון ניתן לראות את הפקודות והנתונים של הנייר בשוק. נלחץ על הכפתור, המשך לאישור מחירה, ונאשר את ההוראה על ידי לחיצה על כפתור לאישור מחירה. על מנת לעקוב אחר ההוראה, נלחץ על הכפתור להוראות וביצועים בתחתית החלון, או בלשונית הוראות וביצועים תחת התיק שלי באתר, ובמסך זה תוכלו לעקוב אחר ההוראה ולבצע שינויים. זה שירות, זה לאומי.